אשחר קראתם לי? מי אתם שתתחצפו אליי? דברו אליי יפה. תיזהרו שלא תחטפו ממני דקירה. יופי, עכשיו אתם מבקשים סליחה, לא התכוונתם. אחרי שנים שלא התייחסתם אליי, מה קרה? אני צנוע מדי בשבילכם? אז מה אם אני שיח לא גדול שמתחבא בין העצים? אז מה אם יש לי עלים קטנים וחמודים בצורת טיפה? אז מה אם מהפירות המתוקים והעסיסיים שלי אפשר לעשות מיץ או ריבה בסוף הקיץ? אני אומר לכם, אם לא תיזהרו, תצטערו. אני מתוק, אבל גם דוקר, והפרי שלי קטן, אבל גם לחלך. תשלחו יד, והקוצים שלי ידקרו אתכם. תאכלו יותר מדי פירות, ותצטרכו לרוץ דחוף לשירותים. ושתדעו שאני, ככה, כמו שאני נראה, קטן ולא חשוב, טוב לבריאות הלב וכלי אדם, מרפא צהבת, ואפילו מונע קמטים. עדיף לכם להתייחס אליי בכבוד, כמו החרקים שמשתגעים עליי והציפורים שאוכלות לי מהפירות. אז אולי אני אתן לכם לעשות מחט מהקוצים שלי כשתתעקו בטיול עם מכנסיים קרועים. ואם תתנהגו ממש יפה, אז אולי אתן לכם גם פרי או שניים לטעום. אבל אני מזהיר אתכם, אל תשכחו לירוק את הזרעים.